מקבט להתראות. קרוב גדול מאלה. המלך בא לכאן הלילה. עד מתי? מחר. זה ממש משתה. כאן יש סכינים בחיוכים. תהיה כפליים, גבר. עכשיו הכל מתאים. הזמן והמקום חברו, ואתה נשבר ומתפרק! מה זה בוגד? ואני חושש שמקבט שיחק פה משחק די מטונף כדי להשיג את זה. תחמיץ את הסעודה שלנו. לא אחמיץ. מה שנעשה אין להשיב